אוקיי, אז אנחנו בדוגמה ממבחן 2017 חורף, מועד א', רוצים לפתור, התחלתי לפתור וכמובן שלא הקלטתי, אז לא נורא, אנחנו נחזור על מה שכתוב פה. ברצוננו לפתור את המשוואה x בריבוע מינוס 2 שווה 0, אז קודם כל אנחנו יודעים שלמשוואה הזאת יש שורשים, שורש 2 ומינוס שורש 2. מציעים את האיטרציה הבאה, כן, אבל אנחנו רוצים לחפש את השורשים בצורה נומרית, אז xn ועוד 1 זה xn ועוד a, xn בריבוע מינוס 2 חלקי xn, ועוד b, xn בריבוע מינוס 2 חלקי xn השלישית. לחשב את הקבועים כך שהשיטה תהיה מסדר התנסות גבוה ככל האפשר. אז קודם כל, כדי שהשיטה תתכנס, אנחנו ראינו כבר בסרטון קודם, וגם ראיתם בהרצאה, שצריכים שני תנאים להתקיים. אם אלפא הוא שורש של f, אז הוא צריך להיות נקודת שבט של הפונקציית האיטרציה שלנו, שהיא g, והנגזרת של g באלפא צריכה להיות קטנה מאחד. פה אנחנו רוצים סדר התנסות גבוה ככל האפשר, אז אנחנו נבדוק, אנחנו רוצים שכמה שיותר נגזרות של g יתאפסו כשאנחנו מציבים x שווה אלפא. וכמובן אנחנו רוצים שאלפא תהיה נקודת שבט של g. אז g היא מה שהגדירה לנו פה x ועוד a כפול x בריבוע חלקי x, שזה ax, מינוס 2a חלקי x, מינוס 2a חלקי x. ועוד b חלקי x מינוס 2b חלקי x בשלישית. אנחנו מציבים במקום x שורש 2. אז שימו לב רק ש... אם x שווה שורש 2, אז x בשלישית זה 2 שורש 2. אז 2 חלקי שורש 2 זה שורש 2 כפול שורש 2, חלקי שורש 2 זה שורש 2. אז פה יהיה לנו שורש 2 כפול a. פה יהיה לנו b חלקי שורש 2, פה יהיה לנו 2b חלקי 2 שורש 2, שזה גם b חלקי שורש 2. מקבלים בסוף שורש 2, אני מניחה שעם זה אתם יכולים להסתדר. עכשיו בואו נבדוק באמת, זאת שיטה של נקודת שבט, בואו נבדוק שסדר ההתנסות נדרוש שהוא יהיה כמה שיותר גבוה. אז קודם כל מה זה g-tag? g-tag זה 1 ועוד a, נכון, אני פשוט גוזרת, מינוס 2a חלקי x בריבוע. סליחה, מינוס מינוס, כי נגזרת של 1 חלקי x בריבוע זה מינוס 1. נגזרת של 1 חלקי x זה מינוס 1 חלקי x בריבוע. אז מינוס a חלקי, כן, 2a חלקי x בריבוע, מינוס b חלקי x בריבוע, מינוס, ואני גוזרת את מינוס x n בשלישית, שוב זה x במינוס 3 במינוס, אני גזרת, יהיה 3x במינוס 4. ויש לנו עוד את המקדם 2, אז 2 כפול 3 זה 6, וזה יהיה בפלוס. כי היה לנו כבר מינוס. אז זה פלוס, 2 כפול 3, 6, b חלקי x בשלישית. אוקיי, תנו לי. בואו נבדוק למה שווה נגזרת כשאנחנו מציבים את אלפא שלנו, שהיא שורש 2. כן, אנחנו מציבים עם אלפא, עם השורש, שורש 2 של המשוואה. אז אצלנו אלפא זה שורש 2. אז g tag ב-x שווה שורש 2. אוקיי, אז 1 ועוד a מינוס 2a חלקי שורש 2. כפול a שורש 2, שזה 2, מינוס b חלקי שורש 2 בריבוע, שזה 2, ועוד 6b חלקי 2 שורש 2. זה שווה 1 ועוד a פחות a כבר מצטמצם, מינוס b חלקי 2, פה יש לנו 3b חלקי ב-1, פה צריך את איצפור ואי, נכון? אמרנו שהנגזרת היא איצפור ואי, אז פה זה איצפור ואי. אז שורש 2 ברביעית זה 4, ו-6 חלקי 4 זה 3 חצאים. אז
אוקיי, אז מה קיבלנו בסך הכל? יש לנו מינוס חצי ועוד שלושה חצאים של b, זה מינוס b. לא, מינוס חצי ועוד שלושה חצאים זה פלוס b. יש לנו פה עוד נקודה, ש-v tag היה לי פה כבר מינוס. אז כשגזרתי, כשתחלתי כ-x זה פלוס. בסדר? אז בגלל שפה היה פלוס, אז זה יהפוך למינוס, אבל שני המינוסים האלה, פה ופה, הופכים להיות פלוס. אז זה a פלוס a, ואפשר לוותר על הצמצום. אוקיי, אז 1 ועוד 2a ועוד b שווה לנגזרת בשורש שאנחנו רוצים שהיא תהיה 0, אז 2a ועוד b שווה מינוס 1. זה המשוואה הראשונה שלנו. בואו נגזור פעם נוספת, הפעם אולי קצת נגזר עם הסימנים יותר. אז בואו נעשה את זה כמו שצריך. 1 חלקי x בריבוע זה כמו x במינוס 2, אם אנחנו גוזרים אותו אנחנו מקבלים מינוס 2x במינוס 3, שזה מינוס 2 חלקי x בשלישית. ואם אנחנו גוזרים את 1 חלקי x ברביעית, זה נגזרת של x במינוס 4, שזה מינוס 4 חלקי x בחמישית. אוקיי, עכשיו איפה יש לנו מינוס? יש לנו מינוס פה, אז פה המינוס יהפוך לפלוס, ובשאר המקומות הולך להיות לנו מינוס. אז פה הולך להיות לנו פלוס, פה ופה הולך להיות לנו מינוס, והאחד ועוד a הולך להתאפס בנגזרת השנייה. אוקיי, אז יש לנו מינוס 2a חלקי x בשלישית. פלוס 2b חלקי x בשלישית. מינוס 4 כפול שש, נכון? יש לנו 4 כפול 6, אז מינוס 24. חלקי x בחמישית, זאת הגזרת השנייה, ובואו נציב שורש 2. אוקיי, אז זה שווה, כאשר מציבים x שווה שורש 2, למינוס 2a. מבולבל מדי. מינוס 2a חלקי 2 שורש 2 ועוד 2b חלקי 2 שורש 2 פחות 24 חלקי 2 ברביעית, שורש 2 ברביעית, שזה 4 שורש 2. שימו לב שפה היה לנו כבר 2a, אז כשגזרנו את x במינוס 2 ירד לנו עוד 2, זה צריך להיות 4, כן, הצלחנו לטעות, מאוד שבת ליד. 2a חלקי, אז 2b חלקי x בשלישי, זה בסדר, כי לא היה לנו b בגזירה ירד, אוקיי, אז פה זה 4. אוקיי, אז 4 זה שורש 2 כפול שורש 2 כפול שורש 2 כפול שורש 2, זה ה-4 הזה. ו-2 זה שורש 2 כפול שורש 2 כפול שורש 2, המכנה. אז אנחנו נשארים בסופו של דבר עם מינוס שורש 2, a, ואני אומר, בואו נעשה את זה אחרת בשביל שלא נצטרך לעבוד עם כל השורשי 2 האלה. בואו נשאיר במכנה 1 חלקי שורש 2. בסדר? אז זה שווה ל-1 חלקי שורש 2 כפול מינוס a חלקי 2